סדרה חדשה וראשונה מקווה להערכה, פרצוף מחייך. היי, היוש, למה את משחקת לבד? אין לי שמץ, איך קוראים לך? רומי, לי קוראים אמילי. אוקיי, רוצה להצטרף לחבורה שלי? אוקיי, היי חברים, היי, מי זאת? זאת רומי, ראיתי שהיא הייתה לבד אז צירפתי לחבורה שלנו, זה בסדר נכון? כן, אוקיי, רוצים שנעשה חשיפת פנים כוכבית? כולם אומרים כן כוכבית. אז אני רומי ואני בת 14 וזאת אני יפה מושלמת מהממת. אני אמילי, אני בת 14 וזאת אני יפה אני אמי, אני בת 14 וזאת אני מהממת המושלמת מושלמת. אני רון, אני בן 14 וזה אני יפה מהמם. רומי, אפשר אותך שנייה לצד? כן, תקשיבי רומי, אני חושב שאני ממש מחבב אותך. רוצה להיות זוג? כן, גם אני ממש חיבבתי אותך, אבל פשוט זה התביישתי להגיד לך. יאללה, בוא נלך לספר לחבורה. חבורה, יש לנו משהו לספר לכם. כוכבית, כולם אומרים מה כוכבית? אני ורומי זוג פרצוף עם עיניים פתוחות לרווחה ולחיים סמוקות. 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 חלק 2.